זה סרטון מלפני הרבה מאוד שנים, אבל עכשיו הוא עלה שוב ברשת. אני מתייחסת למשל לשאלה על היחס של התקשורת, לשתי החטיפות שהיו השבוע, החטיפה של החייל והחטיפה של המתאחל והרצח שלו. החטיפה האחת הורה בנו דאגה עמוקה והכל, הדאגה בחטיפה של המתנחל, של הבחור, הצעיר הזה, היה כמעט, הטילו עליו את האשמה. תראה, זה נורא נוח לקטלג את זה, ולהגיד, יש פה בחור ממצפה הילה, טנקיסט, מלח הארץ, שקוראים לו גלעד, ויש פה אליהו. ואליהו מתנחל מתאמר ממקום. גלעד הוא הילד של כולנו, ויש בזה משהו מקסים. ואליהו לא הילד של כולנו. לא, לא. והיא אומרת, והיא לא מתביישת להגיד את זה באולפן, אומרת שילד, ילד שנחטף ונרצח, הוא לא הילד של כולנו, לעומת גלעד שליט. והיא גם מאשימה את חיים זיסוביץ' שמעז לשאול את השאלה, כי היא אומרת לו, לך יש כיפה, אז אתה מוטה. הוא מוטה? היא לא מוטה. אני בגלל אנשים כמו אילנה דיין הגעתי לתקשורת הישראלית, כי לא יכלתי להכיל יותר את הדמוניזציה שעושים פה למחנה שלהם. אני זוכרת את הרצח של אליהו אשרי, ואני זוכרת שבתור ילדה לא הבנתי איך הוא נבלע, איך לא התייחסו אליו. אבל מבחינת אילנה דיין, בגלל שיש לו כיפה על הראש, ובגלל שההורים שלו מחזיקים בדעות מסוימות, הוא מבחינתה לא הילד של כולנו, מבחינת אילנה דיין, ואילנה דיין צריכה לבוא ולהתנצל בפני ההורים של אליהו אשרי, ולבקש מהם מחילה על כך שגם היא אמרה שהרצח הזה הוא לא חשוב, והרצח הזה בסוף הוביל לעוד הרבה מאוד רציחות כאן בחברה הישראלית, כי נרמלו את זה. פשוט חרפה, בושה וחרפה לאילנה דיין. פשוט חרפה שהיא תבחר לנו את המציאות במשך עשרות שנים.